מוריי ורבותיי, סיפור מפתיע, מחזק ומרגש כל לב. בחנוכה בשנת תש"פ, כאן אצלי בבית, עשינו שבע ברכות ליהודי חשוב, חבר שלי, קוראים לו ישראל דן. הבן אדם הזה עבר מה שעבר בחיים, והיו לו ייסורים קשים מבחינה רוחנית. והוא התגבר על כל המכשולים, התגבר על הכל, שמר על עצמו בקדושה ובטהרה, וזכה למצוא שידוך. אישה כשרה, מבית קדוש, אישה צדיקה, וזכינו לעשות לו שבע ברכות. בגלל כל החיזוקים שלו וההתגברויות המיוחדות שלו, הוא זכה שהרב קוק היה בחתונה שלו, וגם הגיע לשבע ברכות שהיה אצלנו בבית. ועוד מעט אתם תראו את הרב קוק איך שהוא דיבר, ומה חשוב כאן ביותר, הרב קוק דיבר בשבע ברכות ואמר, עכשיו חנוכה זה בחינת חנוכת הבית, והחתן שהתחתן הוא חונך את הבית. איזה חג, איזה זמן מגיע אחרי חנוכה? פורים. פורים זה פור. פור! זה ראשי תיבות פריה ורבייה, ואנחנו מברכים את החתן שבפורים יהיה לו פריה ורבייה. רבותיי, פורים זה חודשיים אחרי חנוכה, אי אפשר ללדת. בשנת תשפ"א, תתווד באדר פורים, נולדה לישראל דן, הבת, אתם יכולים לראות את זה, זה כתוב במפורש, תתווד באדר תשפ"א, נולדה הבת אבישג. נולדה לו הבת, מה שהרב קוק אמר, חנוכה, חנוכת הבית, חונכים בית, פורים פריה ורבייה. שווה להתגבר על כל היצרים, שווה להקים בית קדוש, שווה להתברך ולהתקרב לצדיקים, חזקו ואימצו, ושימו את דברי הרב קוק שלפניכם, בבקשה. עכשיו החתן הזה והכלה, באו ועשו חנוכת הבית. חנוכת הבית שלהם, חנוכת הבית של כל מי שמארח אותם, בית הזה, כל חנוכת הבית הם עשו. מה אחר כך בא פורים, מה זה פורים? פור, מה זה פור? פריה ורבייה, ראשי תיבות, מה זה פור? פריה ורבייה. זה הם מברכים את החתן. הוא התחיל בחנוכה. ואין לך ליצור יצר יפה, אם שלך מכך, חנוכה לבית של החתן הזה. והברכה השנייה שלו כמובן, פור. התחיל בחנוכה לבית, זה שלב א', שלב שני, פנייה ורבייה. כמו שרציתי למר, ארבעה בנים, מנה ראשונה, ארבעה בנים דיברה תורה. שיהיה לו רפואה שלמה, מזל טוב, סימן טוב. סימן הטוב, מזל הצבא. מברכים אותו, מברכים את כל המשמחים שלו.